מוקדם יותר הקלטנו כאן שיחה עם השר לביטחון הפנים, אמיר אוחנה. שבת שלום ירון, לך וכמובן לצופים. היית היום במחסומי המשטרה, סיירת ביבשה ובאוויר. האם הפעם הסגר, אכיפת הסגר תהיה שוויונית? קודם כל, אכיפת הסגר תהיה נחושה. זה חשוב מאוד. זה סגר שאני מקווה שיהיה גם האחרון, אבל הוא גם חייב להיות המשמעותי ביותר, משום שיש לנו מצב שונה, יש את הווריאנט הבריטי, שאנחנו יודעים שאחוזי ההדבקה שלו והתפוצה שלו הרבה יותר גבוהים, לכן זה חייב להיות הדוק. אנחנו מכירים את ההפרות בסגרים הקודמים בחברה הערבית, בחברה החרדית, ואת האופן שבו לא תמיד אכפו בשתי החברות האלה. שאלת לגבי שוויונית. ההנחיה שלי כשר לביטחון הפנים לאורך כל הדרך, לאורך כל החודשים האלה, היא לאכיפה שוויונית משמעותית כלפי כל האוכלוסיות. אני יכול להראות לך את מספרי הדוחות שמשטרת ישראל רשמה על מסכות, על תו סגול, על ריחוק, על התקהלויות וכו'. ואתה תראה, שתראה את הנתונים, שהאכיפה הכי משמעותית, אני מרשה עצמי לומר בעולם, משום שמשטרת ישראל מבצעת בדיקה ביחס למשטרות העולם, היא כאן במשטרת ישראל. מה קרה כשימצאו, אם ימצאו תלמודי תורה פתוחים בשבוע הבא? קודם כל, גם כשהיו בסגר השני תלמודי תורה, ובכלל מוסדות חינוך פתוחים, נרשמו להם דוחות, והמקומות נסגרו. וראית בוודאי שלפני מספר ימים היה אירוע שלילי, לא חיובי, ששוטרים הגיעו לחתונה בביתר עילית, במקום לפזר אותה, ניסו בהידברות וכו'. גרם לכם נזק לא קטן. 100%, אבל ראית גם את התגובה של המפכ"ל החדש. תכף נדבר עליו. ראית גם את התגובה שלו, נחושה, פעילות משמעתית. לא יהיו תמונות כאלה, אתה אומר לנו, אני לא אומר לך שלא יהיו תמונות כאלה. אני אמרתי שוב, כתוב שאסור לרצוח ואנשים רוצחים, אז אני לא יכול להבטיח לך שלא תהיינה תמונות כאלה. אנחנו נפעל כדי שתהיינה כמה שפחות, וכדי שהאכיפה תהיה יעילה ותוריד את התחלואה. זו המטרה שלה. אחת ההחרגות המשמעותיות שהממשלה קיבלה היא הזכות להפגין, כולל הזכות להפגין נגד מר נתניהו. השוטרים יאפשרו למי שירצה לנסוע להפגנה, להגיע להפגין, בלי שום בעיה? קודם כל, אני אגיד לך שאני באופן אישי סברתי שצריך לא להחריג את ההפגנות, אלא צריך בתקופה הזאת, בשבועיים האלה של הסגר המעודק ברמה הזאת, לאסור גם עליהן. אגב, נכון שיש חירות להפגין ופוגעים פה בחירות להפגין, אבל פוגעים גם בחירות לתעסוקה ובזכות לחינוך ובהרבה זכויות אחרות ובחופש. אבל הזכות ניתנה בסופו של דבר. רגע אחד. גם אם זה חוקי, זה לא מומלץ, זה לא נכון. התפוצה של הווריאנט הבריטי, כפי שאמרתי, היא רבה הרבה יותר. בהפגנות מטבע הדברים נמצאים הרבה מאוד אנשים בתא שטח צפוף. אבל זה בחוץ. את ההחלטות שהתקבלו בעקבות הסגר המעודק, ההחלטה של השופטים במשפטו של מר נתניהו, לדחות את המשפט למועד בלתי ידוע. שאלה השר אוחנה, אם ההחלטה על הסגר לא הייתה ברקע, כשיש ידוע שמשפט נתניהו מתקיים בשבוע הבא. זה, סליחה, הזיה. השאלה הזו היא באמת, אתה רואה בכל העולם את הנגיף משתולל. בכל העולם אתה רואה מקומות שנכנסים לסגרים. אתה רואה בתי חולים שכמעט קורסים. גם בארץ, אנחנו לא רוצים להגיע לשם. מצבנו באמת טוב יותר. כן, אתה יודע שהמתנגדים לכם והמבקרים אתכם עכשיו אומרים שבכל פעם שיקבע מועד למשפט, תהיה סגר באותו מועד עד שהמשפט הזה יידחה שוב ושוב. אני מקווה ומאמין שזהו הסגר האחרון. זה יהיה הסגר האחרון, המשמעותי ביותר, משום שאנחנו רואים את קצב החיסונים שהוא פנומנלי. ודאי ירון תסכים על זה, אתה רואה את ההשוואה ביחס לעולם. ביבי נתניהו, ראש ממשלת ישראל, הגיע פה להישג בלתי יאומן, והפך את ישראל הקטנה למעצמת חיסונים. אנחנו מקבלים בעזרת השם. אבל זה לא בעייתי שהוא מחליט על סגר שמשפיע גם על משפטו שלו? לא בעייתי בעיניך? קודם כל, הוא לא החליט על דחיית המשפט. השופטים החליטו. מערכת המשפט. אוקיי. מערכת המשפט היא עצמאית. בוא נתקדם. בוא נתקדם ברשותך. מגיע לך שבוע בהצלחה עם מינוי מפכ"ל חדש. שבוע הבא. מוטב מאוחר מאשר לעולם לא, נכון? אבל אם מצליחים למנות מפכ"ל, אולי למנות גם פרקליט מדינה, שר אוחנה. קודם כל, לא רק מפכ"ל, גם נציבת בתי הסוהר. נכון, שירות בתי הסוהר, שני המינויים שעברו את ועדת גולדברג, מינויים שאתה המלצת להם, נכון מאוד. אבל אחרי יותר משנתיים שהגופים הללו, שזו הייתה באמת הקלה, נכון. אבל גם הייתה ועדה מקצועית שבה היה, בראשם עד היועץ המשפטי לממשלה, והיה חבר, נציב שירות המדינה, שהמליצו על מועמד לפרקליט מדינה. מדוע לא? וברגע ששר המשפטים יבקש להביא את הנושא להחלטת ממשלה, הנושא יידון, אבל זה עדיין לא קרה.
נידון ויאושר? יידון, אני לא יודע אם יאושר או לא, אני לא מחליט מראש כלומר, בני גנץ יכול, בני גנץ יכול להביא את מועמדותו של עורך הדין איסמן להחלטת ברגע הממשלה? ברגע שקודם כל הוא צריך לבקש, הוא עדיין כן. לא ביקש. וזה יינתן אני לו? אני חייב להגיד לך. זה תלוי בהסכמת ראש הממשלה כידוע. אז אני לא יודע, אבל אני יכול להגיד לך. זו השאלה. אבל אין לי תשובה, כי אני לא מחליט בשם ראש הממשלה ולא בשם אף אחד אחר. כשהנושא יובא לדיון, אז הוא ידון ותתקבל החלטה. כי אנחנו יודעים שבחירת מקליט מדינה היא בעיקר בגלל משפטו של ראש הממשלה. אני חייב להגיד לך שאני תחת הרושם שאני לא בטוח שאפילו שר המשפטים הנוכחי, הוא בני גנץ, מעוניין במינויו של מר אייסמן לפרקליט המדינה. מה חשבת כשראית את התמונות מוושינגטון? תמונות קשות מאוד. אנחנו רגילים להעברת שלטון שאיננה כוללת תמונות קשות כאלה. זה שינה את דעתך על דונלד טראמפ? אני לא חושב שדונלד טראמפ נכנס לבניין... הוא עודד את ההפגנה הזו, אנחנו כולנו יודעים. הוא גם לא נתן אפשרות למשמר הלאומי לבוא ולפזר אותם. אני קודם כל חושב שההחלטות צריכות להתקבל באופן דמוקרטי. מה שראינו זה תמונות של אנרכיה, תמונות קשות מאוד, וכדי שלא יחזרו גם כאן בארץ, אני הנחיתי את משטרת ישראל להיערך לכך, לא להתאפס... להערך למה? להערך לניסיונות חקיינות. בוודאי אתה רואה את המתקרים... פריצה לכנסת? לכנסת, למעון ראש הממשלה, למוסדות שלטון אחרים. בוודאי אתה רואה את אלה המתקרים דמוקרטיים שמחזיקים שלט המצור על בלפור. וראית אבל יש מצד שני אלה שחוששים שאם הליכוד לא יזכה בבחירות, שנראה תופעות כאלה מצד תומכי מר נתניהו. אז אני מבטיח להם שהליכוד יזכה בבחירות האלה, והיה ולא. בפער גדול. והיה ולא. לא והיה ולא, מה זה? לא, האם תכבדו את הכרעת הבוחר? מעולם לא קרה שלא כיבדנו את הכרעת הבוחר. אני אגיד לך יותר מזה, כשהליכוד לא נבחר לראשות הממשלה, הוא יושב באופוזיציה. כך אנחנו נוהגים לאורך כל שנות קיומה של המדינה, למעט ממשלות האחדות. אז בוודאי כך יהיה גם הפעם, אבל אני מאמין שכשהציבור הישראלי רואה גם את ההישג הפנומנלי של החיסונים, גם את הסכמי השלום, גם את התפקוד של ראש הממשלה, שבאמת ביפר מעל כל המועמדים האחרים, הוא יבחר בהמוניו את הליכוד, כולל אוכלוסיות שלא נהגו להצביע ליכוד בעבר. הבחירות האלה, אתם מאותגרים מימין על ידי גדעון סער, על ידי נפתלי בנט, ולפי הסקרים כרגע אין אפשרות... לפי איזה סטנדרט גדעון סער מאתגר אותנו מימין? מימין, כי הוא אומר שנתניהו לא ראוי להמשיך בתפקידו כראש ממשלה. לא, אבל למה מימין? זאת אומרת, למה הוא נמצא מימיננו? הוא נמצא בימין. אתם מאותגרים בימין. אבל לפי הסקרים כרגע לא ניתן לליכוד להרכיב ממשלה, כי מחנה רק לא ביבי, הוא גדול יותר. נלך לבחירות חמישיות. אז קודם כל, חכה לתוצאות הבחירות בשביל להגיד אם נלך לבחירות חמישיות. אני מאמין שאנחנו נזכה ברוב גדול מאוד, ונוכל להרכיב ממשלה לאומית, לאומית לטובת אזרחי ישראל. אבל כל מי שאיננו תומך במועמד הימני, במועמד של המחנה הלאומי... אני לא רוצה לעשות עכשיו תעמולה. לא, לא, זה לא תעמולה. זה תעמולה. לא, כי אתה אמרת שגדעון סער במחנה הימין. נכון. כל מי שבמחנה הימין מצופה להקים ממשלה ימנית, ולא ממשלה... אולי בראשות גדעון סער. עם מי? מרץ ו... אולי איתכם. אבל בוא, אני רוצה ברשותך לסיים... ברשותנו. איתנו זה ברשותנו. בהמשך לפרסום של כתבתנו המדינית גילי כהן, הייתה בוועדת השרים לשב"כ שאישרה את שנה הבטחה לבניו של ראש הממשלה, ביתו כידוע איננה מאובטחת. מדוע 70 שנה ילדי ראשי ממשלה לא היו צריכים את ההבטחה שנה אחרי סיום כהונת אביהם, ועכשיו פתאום צריכים? א', אין פה שום שינוי, אבל יש. אני לא... אין פה שום שינוי בנושא של הבטחת משפחתו של ראש הממשלה, שמאובטחת גם היום, כידוע לך. אבל היות שמעולם לא התייחסתי להחלטות ועדת השרים לענייני שב"כ, אני גם לא אתייחס עכשיו, וכתביכם רשאים לעשות מה שהם רוצים, אבל אני לא אאשר ולא אכחיש. אבל זה, אבל זה שינוי לגבי מה שהיה בעבר. אנחנו יודעים, גם גלעד שרון, גם בניו של ילדי אולמרט, בתקופות מוקדמות יותר, ודאי רבין, ירון, פרס, לא רואה, זכו להבטחה כזאת. כשאתה רואה את חיים שדמי אומר, בואו אולי כדאי לזרוק בקבוק תבערה לעבר מעון ראש הממשלה, וכשאתה רואה אותו מסמן, חכה חכה לרגע שלא תהיה מאובטח לבנו של ראש הממשלה, אז מה שמפריע לך זה שיש הבטחה אחרי, על משפחת ראש הממשלה? אחרי או שמה שמפריע לך זה שיש איומים לא, על חייהם אני שאלתי אחרי ועל ביטחונם של בני משפחת ראש הממשלה? מה שמפריע לי זה שיש עליהם איומים, זה מה שמפריע לי. כי בדמוקרטיה מתקבלות הכרעות בקלפי, לא בחכה חכה ולא באיומים ולא בקבוקי תבערה. כך צריכות להתקבל החלטות. השר לביטחון הפנים, ממש לפני כניסת השבת, היועץ המשפטי לממשלה קובע שההחלטה שלך לא לחסן אסירים, היא ניתנה בחוסר סמכות. תגובתך? ההנחיה שלי קודם כל לסיים את חיסוני הסגל,
לאחר שנסיים את חיסוני הסגל, מה שעוד לא קרה, נדון בחיסוני האסירים, וגם נראה את ההתקדמות של החיסונים באוכלוסייה הכללית. שמעתי שיש כמה פקידים ומשפטנים שיש להם בעיה עם זה. יש להם עד הרביעי לשני להגיש את הרשימה להיבחר לכנסת. אם יבחרו לכנסת ולממשלה, הם יוכלו להחליט אחרת. עד אז החלטה היא שלי, והאחריות היא על כתפיי. ואם היועץ המשפטי לממשלה פוסל אותה? אני לא יכול לפסול אותה. זו החלטתי, אני מוכן לעמוד מאחוריה בכל פורום ציבורי או משפטי. גם אם הוא אומר שניתנה בחוסר סמכות. אז הוא אומר, מי הוא? היועץ המשפטי לממשלה. אז הוא אומר. מה זאת אומרת, מי הוא? הוא לא נבחר. הוא לא, האחריות לא על כתפה, והאחריות היא על הדרג הנבחר, וזו החלטתי. אני מוכן לעמוד מאחוריה, לבוא איתה לקלפי, לבוא איתה לציבור, ולבוא איתה גם לבית המשפט העליון. אני לא זוכר שאני שמעתי את המשפט, מי זה? מי הוא? אז הנה, שמעת. ממך אי פעם. בוא אני אגיד לך מה אני עשיתי שאחרים לא עשו ב-72 שנותיה של מדינת ישראל. אני הבאתי לממשלה החלטה, או אפילו החלטות, ביניהם גם להקים ועדת בדיקה למחש, נגד עמדתו של היועץ המשפטי לממשלה. למה? כי הוא יועץ. הוא מייעץ, אפשר לקבל את הצטו. אבל זלזול, זלזול כזה לא שמעתי מבחינך. אז הנה אתה שומע שאפשר לקבל את הצטו של היועץ, אפשר גם לא לקבל את הצטו של היועץ, כי הוא רק יועץ. הממשלה בסוף היא זו שנושאת באחריות על כתפיה, היא זו שתיתן דין וחשבון לציבור, ולכן היא צריכה לקבל את ההחלטות. מי שחורג מסמכותו, זה היועץ המשפטי לממשלה. השר אמיר אוחנה, תודה, שבת שלום. שבת שלום וברכה.